האם נבדקים את אחוז ההורמונים בחלב? לא, לא בדיקה הזאת. האם הורמונים נשיים בחלב? לא בודקים בכלל? לא, לא. למה? עלולים לגרום לנו נזקים בריאותיים. אנחנו עשינו בדיקה כזאת, אוקיי? והנה, אני יכולה לראות לך את אחוז הפרוגסטרון. לילדים, בסוף גן תחילת בית ספר זה גורם לציצים. הבנות ששתו חלב קיבלו וסת מוקדמת. אורלי וגיא יוצאים לבדוק. חלב זה דבר בריא? בטח בריא, תראה איך גדלתי. את כל האמת על החלב. אתה יודע מה הורמון ברמה גבוהה יכול לעשות לי, לא לילדים שלנו? אורלי וגיא חוזרים עם תשובה.